בנקודה של האוכלוסייה האזרחית, אני מודה, אני לא אפסיק להיות מופתעת מזה שיושבים בצד, מעבר לדלת, אישה וילדים. מופתעת? באמת? כן, כן. אז בוא אני רוצה להגיד... ברמה האנושית, ברמה האנושית, ברמת האכזריות של אדם שהוא לא חלק מהמערך הזה, הוא ילד או אישה, ומשתפים פעולה עם הדבר הזה. אז אני חושב... עד כמה השנאה מושרשת, אני מתקשה להבין את זה. אז אני אישית לא מופתע, אני בכלל לא מופתע, גם דיברתי על זה לא מעט פעמים. דרך אגב, עד להיום מדברים בערך על כ-21 אלף הרוגים בעזה, מביניהם כ-8,000 מחבלים. כל השאר, מלבד אלפים בודדים, כולם הם מעורבים. רק אלפים בודדים בלתי מעורבים. ולפני שמישהו בא אומר לי, אבל יש גם אלפי ילדים, אני רק רוצה להזכיר, שגם ילדים מתחת לגיל 18 נחשבים כילדים. זאת אומרת, 15, 16, 17, 18 נחשבים כילדים. ואלה מחבלים שיכולים, מה זה יכולים? הם גם משתתפים בלחימה נגד צהל. דבר הנוסף שחשוב לי, שתי נקודות אחרונות, עניין המצלמות. דיברנו על זה, על הטרור הפסיכולוגי. אנחנו צריכים גם לחשוב כל הזמן הלאה. חמאס בעתיד יוציאו עוד סרטונים. הנה, תקשיבו למי ושימו לב. הכל מתוסרט, הכל מתוכנן. אסור לנו בשום פנים ואופן לפה לנושא הזה. עוד דבר שאני אישית אהיה אחראי עליו, דיברנו על זה תוך כדי שאנחנו רואים את הכתבה, שהבעל של אותה אישה אומר שהוא לא אוהב את האישה שלו. אני בערבית אדאג מאוד, בצורה הכי טובה, למסור את הדבר הזה לאשתו. המחבל הזה הלילה אישן במנהרה. והדבר האחרון, סיטואציה הסוריאליסטית הזו שהוא מדבר את זה. ארגוני הנשים. אם אחרי העדות הזו, כל ארגוני הנשים באום ובעולם לא יעמדו עכשיו לצד הנשים הישראליות, אני אומר לכם, הארגונים האלה צריכים פשוט לסגור את הבסטה ולעוף קיפינימט. לא יעמדו, תהיה רגע.